אנחנו עוסקים בברכת התורה, היום נעסוק בשאלה על מה צריך לברך ומתי צריך לברך ברכת התורה. הגמרא מסכת ברכות דף י"א עמוד ב' מתייחסת לשאלה. מה אומרת כך? אמר אבונה, למקרא צריך לברך, למדרש אינו צריך לברך. רבי אלעזר אמר, למקרא ולמדרש צריך לברך, למשנה אינו צריך לברך. רבי יוחנן אומר, אף למשנה נמי צריך לברך, ומסבירים, ולתלמוד לא צריך, ורב אמר, אף לתלמוד צריך לברך. מעניין השאלה, למה בכלל יש סיטואציה כזאת לשאלה, אם יש דברים שצריך לברך עליהם, ויש דברים שלא צריך לברך עליהם. השאלה היא פה באמת מה העיקר בלימוד התורה, וכמובן אנחנו בוודאי שמבינים שתלמוד הבבלי שבלול מהכל, ולכן בוודאי שנפסק הלכה שצריך לברך גם למקרא וגם למשנה, גם למדרש, וברור ברור גם למשנה ולתלמוד. ערוך השולחן מביא פה ואומר, משמע שאין חיוב רק בדברים שמפורשים דיני התורה, אבל דברי אגדה או קבלה שאין עיקרם לדינים והלכות אין צריך ברכה. אבל אם נאמר אתה משום שהכל ניתן למשה מסיני, או משום דקול נקרא תורה, פשיטה שגם אגדה וקבלה ניתנה למשה מסיני ומקרה תורה. ויהיה פה שאלה, האם אנחנו לומדים מדרשים, לומדים דברים שאינם בדיני תורה, האם צריך לברך עליהם או לא צריך לברך עליהם. למעשה, נפסק בשולחן ערוך, שיש לברך על כל דבר שבעצם עניינו תורה. ואחר פוסק השולחן ערוך, בסעיף ב', צריך לברך בין למקרא, בין למשמע, בין ישנה, בין לגמרא, ואומר הרמ"א, גם למדרש. כן, ולא סתם הוא מוסיף פה גם למדרש, ותסתכלו במחבר, במשנה ברורה, אומר, והמחבר גם כן מודה בזה, דסביר עלי, דהו בכלל מקרא. המדרשים, מדרשי ההלכה, מדרשי ההגדה, שנאמרים על הפסוקים, זה גם כן בכלל המדרש. אז יקר, זה נושא ראשון, על מה צריך לברך. עכשיו, מתי צריך לברך? לא הכוונה היא מתי בפי סדר היום, אלא יש לנו צורות שונות של לימוד. אדם יכול ללמוד בהרהור, אדם יכול ללמוד בדיבור. אז באיזה צורה צריך לברך? אומר השולחן ערוך, הכותב בדברי תורה אף על פי שאינו קורא צריך לברך. הכותב, אדם שכותב צריך לברך. למה? אז פה אנחנו נכנסים כבר לשאלה השנייה, מה הדין בהרהור? ההרהור בסעיף ד' כתוב, המהרהר בדברי תורה אינו צריך לברך. אדם שאיננו מוציא את דברי התורה מפיו, אלא רק מהרהר בדברי תורה, לא צריך לברך. אז אם אדם מהרהר לא צריך לברך, אז למה כותב כן צריך לברך? אומר המשנה ברורה שהכותב צריך לברך, דסביר עלי דכתיבה עדיף מהרהור. כשאני כותב משהו, הכוונה פה למשל שאדם כותב כתיבת סתם, אז הוא כותב, הוא לא מדובר שהוא כותב מאמר תורני כזה או אחר, שוודאי וודאי שכל הכתיבה היא חשיבה ועיסוק בדברי תורה, שרק השאלה היא האם הוא מוציא את הדברים מפיו או לא, אלא אפילו אם אדם מעתיק, מעתיק כמו סופר סתם שיש לו תיקון סופרים, והוא כותב מעתיק אות אות, מילה מילה, מעתיק מהתיקון לתוך המגילה, לתוך הקלף, אז זה העניין של כותב, האם כותב צריך לברך? אז הוא אומר כן, והטעם יש אומרים משום דעבד מעשה, ויש אומרים דרך הכותב להוציא תיבות מפיו בשעת הכתיבה, וכל זה בכותב ספרים לעצמו דרך לימודו, הוא מבין מה שהוא כותב, אבל סופר ומעתיק ואינו מבקש להבין, אין צריך לברך, דה אין זה לימוד, וכל שכן אם כותב איזה פסוק באיגרת, רשות, לדבר צריכות, אין צריך לברך, כיוון שלא מתכוון ללמוד, אז הכתיבה שהוא מדבר פה, אמר משנה ברורה, זה כתיבה שאתה כן כותב ומבין משהו, ולא סתם העתיק. בכל מקרה, עניין מעשה הסכימו האחרונים שלא לסמוך על דעת המחבר, ולברך על הכתיבה, לוודא בכל גם, שבכל מקום, שראה מכל מקום, אינו רק מהרהר בדברי תורה, אלא ראוי לכל הכותב בדברי תורה, שיוציא קצת תיבות מפיו, כדי לנצל מספק ברכה לבטלה. כן, אז לכן, ודאי וודאי שאם אדם כותב, ורוצה לעשות מהספק, שיוציא את הדברים מהפה. ועכשיו לגבי ההרהור. מעניין מאוד שאנחנו מכירים את המושג שהרהור, מצד אחד הרהור לאו כדיבור דמי, ומצד שני אנחנו יודעים שאדם שהולך במקומות מטונפים, יש שאלה גדולה אם מותר לו להרהר בדברי תורה.
כאן לכאורה משמע שאם אדם מהרהר בדברי תורה הוא לא צריך לברר, זאת אומרת שזה לא נחשב שהוא עוסק בדברי תורה. אז אם כך, אם הוא, אתה אומר שהוא לא נחשב כי עוסק בדברי תורה, ולכן לא צריך לברך, או אולי יש גדר אחר, אבל באופן פשוט, אז למה, אם אדם מהרהר, נמצא בקום מטונפי, למה אסור לו גם להרהר בדברי תורה? אז הוא אומר, תסתכלו במשנה ברורה בה', ויש כאן ביאור הלכה חשוב גם, הוא אומר, אני לא צריך לברך, דירור לאו כדיבור דמי, ולפי זה יש להיזהר לאותם הלומדים בעיון מתוך ספר, שיזהרו קצת להוציא דברי תורה מפה אחר הברכה. אם אינו אומר פסוקי ברכת כהנים, מושל דברי תורה אחרי הברכה, אם אתה רק מהרהר. כי למה? כי יראו עליו כדיבור דמי, ככה הוא אומר. יראו עליו כדיבור דמי. מצד שני, תסתכלו, בביאור הלכה, בדיבור המתחיל, המהרהר בדברי תורה, אומר, עיין בביאור הגרא שמקשה על זה. אתה לא יראו בתורה, הוא גם כן מצווה. יש מצווה גם להרהר בדברי תורה, ולכן כמו שאמרנו, שאדם שנמצא במקומות תונפים לא יכול להרהר. כי דכתיב והגית בו יומה ולילה. ומנשמת אדם רוצה לדחות הקושייה, ואין עניין שאומנם שמשיג על הנשמת אדם, הוא מסכים להגרה. אמנם מה דמש משם מינה דלהגרה יראו בתורה הוא דיבור ממש, ומחמת זה כתב שם דמה שכתב הרמה בסימן סמכת, דמי שלומד עדי ערעור, כן גם במקומות עדלית באיסורה, הוא זזיש אותו כאן, די מסכים בהגעה למחבר, ואפילו תורה יראו לו כדיבור, לכן אם אדם לומד במקומות שאסור לו לדבר, אז הוא לא עושה איסור. מה שאין כן לשיטת הגרא, יהיה איסורה אפילו רק ידי הוא. זאת אומרת, בעצם יש לנו שאלה, במקומות שלמשל אסור לעשות הפסק, האם מותר להרהר? האם מותר להרהר בדברי תורה? האם יראו נחשב כדיבור? יש פה לכאורה שני מושגים שונים. מצד אחד אנחנו מבינים שיראו הוא לא כדיבור, מצד שני, אדם אומר הגרא, יש עירו בדברי תורה, זה מצווה, ויאסור לנו להרהר בדברי תורה, מקומות שאסור ללמוד תורה. יש פה בעצם איזשהו סתירה בדבר הדברים. יכול להיות שאנחנו נגדיר אחרת. יכול להיות שנגדיר שהחיוב בברכת התורה הוא חיוב רק למי שבאמת מוציא את הדברים מפי. אבל זה לא ככה. אמרנו שבעצם החיוב בברכת התורה זה על עצם לימוד התורה. ומי שמהרהר בדברי תורה, מה, הוא לא לומד תורה? ולכן יש פה קושייה גדולה, ולכן באמת גם אדם שמהרהר, ודאי לא כדאי להגיע למציאות כזאת שאדם מהרהר דברי תורה בלי ברכת התורה. אנחנו בעצם פותרים את הספקות האלו בכך שאנחנו מסמיכים פסוקים לברכת התורה כדי שנקיים מיד את הברכה על הפסוקים שאנחנו אומרים. אומרים פסוקים, אומרים משנה, אומרים ברייתא, אומרים כמה דברים כדי לקיים מיד את המצווה שיהיה לברכה על מה לחול. אבל מצד שני, אם אדם רוצה להרהר בדברי תורה, אז לפי המחבר, ערעור זה לא בעיה, לפי הרמ"א, הגר"א זה כן בעיה גם הערעור, ולכן כדאי מאוד לא להגיע למצב של ערעור בדברי תורה, כדי לא להגיע למצב של עיסוק בדברי תורה ללא ברכת התורה. עד כאן.